אבותינו בימים אמן. אמן. אפשר אני להדליק אמא? איתה ביחד, אני קצת מפחדת שזה ייפול אז רגע. אין לסבתא שמש. נכון, צריך לסדר לשמש. רגע, יש פה רגע, נר אז בוא אחד נסדר עם זה. יש פה נר אחד שנשרף לכם. הנה. סבתא, חנוכה שמח! זה יכול להיות שמש שלכם או לא? חנוכה שמח, מי אמר את זה? כן, זה שמש יכול להיות משובח. הדקן, המתוק. גם נר חדש יכול להיות שמש. יופי. סבתא, חנוכה שמח! חנוכה שמח. מאוד חם זה. גם אתמול קרה לנו. לכל ישראל. אבל רק בכחול היה לנו כאן, אז אבא תודה שנפל לי טיפה של